מה המצב חברים? קק דילה שטות החוצ'ץ'. שמי, יש לי וידוי קטן. ואני אתחיל מהסוף. אני את הסמיץ, להקת הסמיץ. עלי להקה של אנגלוסקסים, איך שלא קוראים לזה. אני רק לאחרונה מכיר. וגם, ככה. עכשיו, שתבינו, אני גדלתי בערד. איפה הסמיץ ואיפה הרד? הרד זה רק גמלים, חול וחול. אני מדבר אתכם על סוף שנות ה-70. מדבר אתכם מה היה ברדיו, היה רק טרנזיסטורים שם, לא היה כלום, לא היה מערכת. לא היו. אצלי גם, הורים שלי לא היו בקטע של מוזיקה בכלל, אני עד היום לא יודע איך נהייתי מוזיקנט. בכל אופן, אני אחרי זה הגעתי לשומר הצעיר. בשומר הצעיר שמו רק אריק איינשטיין, שלום חנוך, מאיה נותן גפן, דויד ברוזה, רק שירים ישראלים, בכלל לא שמענו לועזית. כלום. לאט לאט עם השנים שחלפו, אחרי מה שנקרא אני עכשיו רץ בסיפור מהר קדימה, ובאר שבע אני עובד בחדר חזרות, ובחדר חזרות יש להקות שהסאונד הזה שהתחלתי לשמוע, גם הלהקות הבאר שבעיות, כן? הסאונד הזה שהתחלתי לשמוע, הסאונד, העבודת גיטרות הזאת, כל הפייזרים והקורוסים למיניהם, עכשיו תבינו, סחבק אומנם מגדל מנגן מגיל 13 על גיטרה קלאסית. התחלתי לנגן גיטרה חשמלית בגיל 37 בערך, 35. לא ניגנתי עם אפקטים, רק עכשיו אני מתחיל להבין מה זה אפקטים בכלל של גיטרה, ככה שבכלל הסאונד לא התחבר לי לגיטרות. צריכים להבין את זה. במיוחד אתה, יוחנן קרסל, מה שנקרא קולד בסקט. גם אתה חן דובי וגם את מרב וסקר. המורה לפיתוח קול. אז זה מה שרציתי להגיד לכם, ואני מקווה שאני אתחבר אליהם. אני עוד לא כל כך מבין על מה הם שרים, זה גם היה לפני איזה 7,000 שנה נראה לי. מה שכן אני זוכר מהתקופות האלה, היה תוכנית בטלוויזיה עד פופ עם אהוד מנור, זיכרונו לברכה. ואני זוכר, זה היה לדעתי ב-84-5. אני זוכר שהמוזיקות שהיו נשמעות הייתה להקת אהה, כל תקופת הסינטיסייזרים והנאונים, אני זוכר, הייתי שומע, הייתי מקבל חלחלה בקורקבן מהסאונד הזה שלהם. אני את הנדריקס, רק בגיל 24, הצלחתי להתרגל לסאונד של הדיסטורשן ושל האובר דרייב. ככה שכל ההתפתחות שלי, מה שנקרא, מהסוף להתחלה, מהמה נשמע למה שלומך, מהמה שלומך לקק דילה, מהקק דילה לשתות החוצ'ש, אתם מבינים? אתם איתי? אז זהו, אז אני שמח ששמעתי את הסמיץ. בוא נאמר שדיפ פרפל פעם ראשונה הקשבתי בגיל 38, שמעתי אותם. ככה שאני בכלל בא מהמוזיקה הישראלית, מהשירים, מהמילים. ככה שהמעבר שעשיתי הוא באמת מהותי. זהו, זה מה שהיה לי להגיד על הסמיץ. ואנחנו עוד נדבר, אוי.